לך ספיר, צא, בואו! בוא, אתה איתי כן. לאט, לאט! לך לאמצע, זהו, פוספלד, תסתובב! איתי! עשית, לך, אל תפחד! מייקי, צאו קדימה, למה להיתקע? איזי! שוער! איתן! שים לב לזה, לפני תהיה תמיד! בוא לאמצע, ים! מייקי, תסניף, תתקרב, סניף! תתקרב! מייקי, תרוויח כדורים, מייק! כן, כן, לך! כוח! לך! צד שני! לך, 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 עבור אותו! ניר, ספיר, קח כדור! ספיר, אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה מתברבר! לך אליו, לך! ניר, אל תעמוד! תרוויח! יופי! יופי! על הפועל! בוא עוד קדימה, בוא. בוא קדימה, בוא. בוא חזק. חזק. לך מייק, אתה לבד. עשית אחורה! עשית אחורה! אתה רץ לאט! עלה! עשית! ו! יופי! צבי! יופי! עבור! בום! להרוג אותך! לאט פס, הצידה! פוספל! בדיוק!
ואימא לא ראיתי? אמרה, אמרה, נגמר. לא, יצא נגמר. ראשון, אאוט. אאוט עובר, צא, בום! בוא, בוא מייק, עבר אותו. ים, בראשון. אנו! לך, שניר לכדור. לך ספיר. לאט, לאט. לאט, קרוא אביר. לאט. בסד את עצמך מייק, איתו. לך קדימה, בריצה. יופי. מוספלד, בוא בוא תוציא אתה. מייק, למה לא נוסף להגיד? ניר, למה אתה לא חוזר? ים, לך אחורה. עשית לך! לא נורא, תערו פה! שמור, שמור! פה, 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 יא! בוא! עשית שמור! לך עשית, צא! צא מי, צא סתיר! בום, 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 בום! בום! טוב מאוד, תערו פה! מצוין! יופי! קדימה! קדימה כמו כפרים!
מייקי לבד. פאול, אוו! קח מייק, קח. מהגובה מייקי, קח כדור, תתקדם. ניר, לא לעצור, חסיד, לצאת מאופסייד. איתן, לך לפינה, את פחד. ספיר, לך לאמצע. תרוץ לשער, תקשיבו. אל תעצור גם אם אתה בטוח. לא, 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 הפוך, הפוך! לך לכדור! בום! בום! קח! רוטו, בטן, יותר חזק! תן עוצמה! די! אלוף! איך שהכדור עולה? תקן אליי! חצי לכדור! איך שהכדור עולה? חצי לכדור! מייקי ראשון, הנה! עשית! נתן, נתן! קח, קח, קח! עוד שני, איזה עוד, הכדור היה בחצי! לא, לא, ברחתם הרבה, מייקי, ברחתם הרבה! תחזור! תחזור קצת, מייק! לך, לך! עלה, בראשון! איזה! אין דבר כזה בנגיחה, תדברו! שים לב מאי, לא בקלות, פספס, שמור מאחורה! טועה! אנו, מה חיכית לראות אם הוא מגיע? רוץ אחריו! אולי הוא מגיע! מייקי, קח אתה את הכדור הזה, קח! קח, כן, קח! איתן מאחורה! צא, צא אחד! נו, חסיד, להתעורר מותק, להתעורר! שמור, שמור, שמור! ריכוז! ריכוז! שוער, יופי! הלאה, מסודר! Ja! Lehmann!
מייק, תעזור לאיתן, אתה רואה שם בעיה? יופי! שם, שם, לשמור! לא כל דבר להוציא, לא כל דבר להוציא. שופט! מסודר! מייקי, אנחנו לא מרוויחים באמצע! תדבר עם השחקנים! שניר, בוא! חסיד, בום! כן, תפריע! אופסייד! אופסייד, מטר! מייק, איבד! בואו, קדימה! בואו, קדימה! איזי! מה יקרה? שניר, אני ארוג אותך, שניר! למה אתה לא בא לכדור? עם הידיים, עם הידיים, שופט! הוא מושך עם הידיים, נו, תראה איזה דברים של הספר. ים, ים, לא לתת! היי! השמירה הזאת, ים, אופסייד! אופסייד! אתה לא רואה, אחי, זה 3 מטר, אני לא יודע מה לעשות את זה. עזרו קדימה, עזרו! ים! יא, מה זה השמירה הזאת אבל? מה זה? אלון, איזה גול אתה מקבל? תגיד לי, אתה צוחק עליי? מכלום, מכלום! מה אתה מסתובב בביתה?
יאללה, כדור. ו, ו, ו. כן, לך. אז ספיר, לך לכדור. זה שלך, הוא הבא. זה שלך, הוא מהי. הנה, הנה. מייקי, לך. לך פנימה. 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 פנימה, נו, בר. ספיר, ספיר, לך. רד, רד, רד. איתן, רד. רד. ים, צא. חזק ים. בואו. הנה, נור. בוא, בוא, ספיר! אלון, חצי שעה זמן, אתה מוסר ליריב! לך, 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 לך! חזק! חזק, חנו! יופי, יא! חנו, עוד אחד! חזק, חזק, קדימה! כל הכדור! בוא, ספיר, נגיע! ובום! וקדימה! וצאו! וצאו! לך לכדור! לך, ספיר! חוץ! חוץ! בואו לפה! קדימה! מה יש לכם? צחקו פה! אלון, תתעורר כבר! דחוף אותם קדימה! שופט, שחקן פצוע! לך אליו, חובש, עושה כמה ספרינטים מהר. לך אליו, לך אליו! תן לו קצת ספרי! ספרי שקר, תן לו ספרי שקר. שחק פה בשמאל, בינתיים, תכף אני יכול לשחק. בסדר? זה בשמאל חזק. חזק קדימה פה. לך, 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 ים, ים! זה פאול! רד, רד, ים! רד לאמצע! נגע בו! נגע בו! נגע בו! שון! לאן תמוד? תפריע מייק! נור! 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 נור!
לא להאמין, לא להאמין. לא להאמין. צא, צא! אני פה! נאמר החשות האלה, תגיד לי מה זה, גן? גנון! מייקי, למה לא המשכת פנימה? מי הפריע לך? מי הפריע לך ללכת? אתה לא מבין את החשיבה! צא! צא! ספיר, לך! קדימה, חזק, חוף קדימה, חוף קדימה, מה אתה עושה, קדימה. מייקי, לך, לך לכדור, איבד, איבד מייק. תן לו פס! תן לו פס! מה יש לכם, תגידו לי, מה? אתה לא רואה שהוא לבד ואתה סגור? כמה שטויות! סתם אנחנו נופלים בשטויות! אהרון, בסגור, תן לו פרס! תביא, תביא, תביא! על הקו, על הקו, על הקו, תומך! שון! תומך, איפה לו? עלה! עידן כוח! אוסמן! ככה נכנסים! וואו! קח! צא קדימה, קח! אהרון, דניאל, יותר לכיוון האמצע. נשאיר את נועם כאן. איתן. אה, אני רוצה. יאה. על הראשון. יופי, בואי, רק תוציא אתה. תוציא אתה. הלאה, הלאה, הלאה. אבל מי שמי. מלמעלה, מייקי. לך סתכל, לך רוץ קדימה. רוץ, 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 רוץ. לא, לא, לא! לא, לא, מה יש? גידי, מה קורה איתך, ילד? איפה קבלת החלטות שלך היום? די! סתם משתולל, מייקי, תירגע, צריך לכדורגל! קבלת החלטות! כדור אצלך, תקבל את ההחלטה הנכונה! שניר, שניר, תעזור! עשיתי, יד! יד! מייקי, תעשה לי טובים! איזה דריבל!
גדול אתה ילד, מייק. גדול. מייקי, אתה בקצב מצוין. צאו קדימה, צאו קדימה, אלון! מייק, תעיף את הכדור אבל! מייק! תעיף את הכדור, מה אתה נותן להם? תמימות. זה ברוסיה בחיים הם. לא? תמימים פה, תמימים. לא ארסי, אין בישראל, אין לא ארסי מספיק. כאן ניתן לך ככה באירופה, הוא מעיף אותך עם בגרוף, שם את הכדור בצד, פרייר. מייקי ראשון, זה בא אליך, שים לב אלון, פוספלד אחורה. היי! תראה מה הם עושים. רד, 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 פוספלד, רד! שואר שלנו, קח כדור, שואר! שמור שחקנים, ספיר לך לקו, לך למסירה, ספיר! עשינו את זה, ספיר למסירה! זהו, עזוב ספיר, עזוב! חכה! היי, היי, למסירה חוזרת! מייקי! בתוך הרחבה, אין אופסייד, כנס! עזוב אותו! לייטר! ברחבה! פאול, פאול אני אומר לך, ים פאול אם צריך, לא סתם איתן, עלה, עלה מי, עלה מי, גדול ילד, לך, פאול, פאול, גדול שופט, נכון, נתן יתרון, קח מייקי, קח אביר, קח אביר, תשב קדימה ובום, קדימה עליו, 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 למה לא בראשון? למה התעתקת? חד ו... מייקי בוס, ניר בוא! זה לא יכול להיות שאין אמצע! אלון, אם יצאת זה חייב להיות פתוח! אוי ואבוי! אופסייד! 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 תשמע לך אופסייד! אופסייד אבל! לא, יוסף!
עכשיו, זה אופסייד, מטר וחצי. תנשום רגע, עצור, תירגע, היי, קח אוויר, תנשום, אל תמהר, קח אוויר רגע, עזוב רגע, עצור, תירגע, תנשום. שייצא, הילד לא נושם, מה יש לכם? הילד לא נושם, תעשו לו רגע נושם. תעשו לו רגע. לאט איזי, לאט, לאן אתה רץ? לאט, קח אוויר, הכל טוב. הכל בסדר, איזי. איזי, עם כל הלב תן את הכדור. כל הלב. עכשיו, על הכדור. יון, נגע בו, גדול! שם כדור. בוא על הכדור, בוא. חזק מלמעלה, חזק מלמעלה. לך! תדעי שתרשמתי ממנו מאוד. לאט, לך הכדור, ותניף, ובוא. ראשון, לך מה, כפחה. אוי, אוי. עשי דבור, תן לו לצאת שלנו. איזה אלוף אתה, איזה ילד. תבי! איפה אמצע? ים! ים! לך! חדל! לא עוצרים באמצע! עזוב! קח איזי! לא איזי, פוספייל! מייק! מייק!
לאט, צלב, צלב אתה! ו, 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 ו! צלב, פישון! שני! שני! עלה! קדימה! די כבר, ספיר, די! די כבר! ים, אתה ענק, ים! שואל, לא, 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 תעיף הצידה! נו! לא יצא, לא יצא, ותעיף בבום! תעיף בבום! תעיף בבום! עכשיו! עכשיו! אתה מסתובב! מה אתה מסתובב? קרן! קרן! איתן! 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 חזק! כל איזה משחק חי, גם אני חי. חזק! סניר, סניר! סניר, עוד טיפה, סניר, עוד קצת, הנה! בוא, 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 חסר, בוא! בוא, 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 בוא! בוא, תחסר אותו ים! צלע, וזה לא עובד. תחסר אותו ים! רגע, רגע, תחסר אותו ים לרחבה! בוא, בוא, בוא! מה יקילה? הנה מי! איתי, בוא! שואל! לאט! לאט, איתי, חכה! רגל! חכי עם העיניים לכדור! עם העיניים לכדור! צא! נגע בו! תראו טוב, מייקי! הלאה איתן, אין לו דקה! מייקי, מפריע! חטיבה! בוא לפה! תשחק קשר בסדר! שון!
איתי, מה יהיה? הספיר! מייק, מייק! למה לא לחלץ? מייק, זה שלך! פת חילוף! בוא ספיר! חזק שם לשמאל, אתה צריך קדימה, צריך למצוא לאמצע. פרצו על הקו. איתן. לך, לבוא, עליך, חסיד, אל תעמוד כאילו. אל תעמוד כאילו, חמוד, תן קצת, תרים את עצמך. אתה תגנוב את הגול הזה, אתה, גדול. תגיד פעם אחת טוב, חסיד, פעם אחת טוב. עם ביטחון, הלאה, תכניס את עצמך למשחק. הלאה, הלאה, הלאה. לקו! איתן על הקו! תפיע לו, קצת!
שופט חילוף! בוא לאמצע. יהיה פנדלים, דם. אתן לכם פנדל שהוא לא היה בחיים. רגע, בוא. מה? חילוף! חילוף! צא, שלוש, חילוף! מה יש לך? מהחצי החוק אומר. צא, צא, שלוש. אמר, צילו לי, תנדל! שניר, תגיע! שניר! צא! עלה! למה אתה ניגש ככה בחצי כוח, איזי? למה לא לגשת עם כוח? יאללה, עם ההרחקות האלה, חייב לעבוד על זה גם לבד. בואי, תשפה. בואי, זה, וואדיה, תביא כדור. נכון. איזה, על הקו, על הקו. על הקו. תמיד. ובום! שיח על הקו. לך! לך! לך לבד! בואו קדימה, עוד קצת ילדים, ים, עוד קצת מאמץ, בראבו עמק, כל הכבוד עמק, עוד קצת מאמץ עמק, בראבו! רגע, לא כולם בפנים, היי! איתי, בוא אחורה! שלם, בוא אחורה, אליי, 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 זהו, זהו, חכה שבו כזה! Oh, Neil! Come on, Shalit! Tachik! Yom! Tell us, Shalit! עלה, עלה כבר, עלה! עזר אתה לגוף, נגע בו, ראית, כך. מייקי, תן לרחוק! תנסה לפחות, שלא יהיה גול. תנסה לרחוק, אתה בועט לו איפה שהוא עומד. נכון. שניר! שם, לך, לך. תראו פה ים, כסה אותו, מצוין אתה. אתה מספר אחד במגרש. לך עוד. לך מייקי, עכשיו על מייקי, על השטח. על השטח. לך! Yeah!
יד, אתה צודק, שופט, זה היה מהגוף שלא נפתח. שופט, בבקשה. לא, אני תשאר. לא להיות נאיבי, לך על הגור. חזק עדיף. חזק עדיף. סביר, בוא! היה עכשיו יפור! בום, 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 בום! שופט, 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 שופ
צאו קדימה קצת! בוא, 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 חסיד, בוא תרביע, חזק! חזק, חזק, תרביע, זה מלא! חנון, חנון! מפריע, שואל! מפריע! נסון, נסון! אני לא יכול, תפעד! תפעד! צאו קדימה! איתן, צאו קדימה, אל תזמין! בוא פה! שוי! רץ, רץ, רץ! רץ, חסיד! חסיד אתה, אל תצא, איתן, איתן, הוא רץ, איתן, עזוב אותו! עכשיו, איתן, עכשיו גליץ', עכשיו! עכשיו, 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 עכשיו! קום, קום, עכשיו, ים, ים, עכשיו, עזוב! לא סתם, לא סתם! לא סתם, לא סתם! לא סתם! איזה נאיבי עם הטייה! איזה נאיבי אתה! איזה נאיבי אתה! יאללה! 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 Oh!
לך לאמצע. יאללה, אילן! אלון, לך אחורה. אלי. ניר! איך איתי? איך איתי?